ערב טוב, אנחנו בערב נוסף עם ענת בן ישראל הנפלאה, שבאה עם לב מלא אהבה והרבה ידע. אני אגיד מעט מאוד, אני אתן לענת להגיד על מה הולך להיות, על מה שהיא רוצה בעצם. אז ענת, שלך, ושיהיה לכולנו בכיף. ערב טוב, ואני מאוד שמחה שאנחנו לקחנו מהזמן שלנו, לקחנו פסק זמן להיות ביחד הערב, והערב הזה הוא לעצמנו, אנחנו במקצוע של נתינה, אז בערב הזה, בשעה הזו שיש לנו ביחד, זה הזמן להזין את עצמנו, לתמוך אחד בשני ובשנייה, ואני לא אדבר הרבה, זאת אומרת, אני אנחה, אבל הלמידה פה היא למידה חווייתית, מה שאנחנו לוקחים איתנו, וכן, מה שאני אולי הייתי רק רוצה ככה שנעשה איזה סימן עם האגודל, ככה מה הרמה, מה הרמה, זה התרגיל הראשון. אז מה הרמה ככה של האנרגיה? כי אני יודעת שהשעה כבר 8 בערב, קצת אחרי, וזה חשוב לי, ואז אני יכולה ככה לדעת קצת יותר. אז אם זה אנרגיה גבוהה, זה ככה ככה, 5 מ-10, וזה מתחת ל-5, אז אם למי יש אנרגיה גבוהה, לרגע שאני אוכל לראות, אוקיי, ומי ככה ככה? אוקיי, אני רואה שיש לנו את ככה ככה, ומי ככה? אוקיי, אחת ככה. טוב, בואי נראה איך האצבע, כל הערב האצבע שלנו תהיה כמו מחוג לעצמנו, בשעה הזו. ומה שאני מציעה, אנחנו נתחיל ישר בעבודה, אתם יכולים לעשות את מה שאני אציע, זה תמיד אני מציעה, אם אתם רוצים, עושים, ואם לא, הכל בסדר, זה באמת הזמן בשביל עצמנו, והכל טוב, אפשר לומר מהבחינה הזאתי. אז אני הייתי מציעה לעמוד, ושוב אפשר לעשות את זה בישיבה. אפשר, לא צריך לעמוד מול המצלמה, זה דבר מאוד פשוט מה שנעשה. So, אני מציעה לעמוד, אפשר להישאר לשבת, ואז מי שמחליט להישאר בישיבה, אז פשוט תהיה קצת תחושה שונה, ואם לא, אז אנחנו עומדים, רגליים מפוסקות, מה שמרגיש לנו יציב ונוח, וברכיים רכות, ככה שאנחנו מרגישים יותר שיש לנו קפיץ, משהו שיכול לא לקופף יותר מדי, לא שזה יהיה מוחזק וקפוא, אלא רך. ואז אני מזמינה לעצום את העיניים, ולשים לב לגובה של הגוף, לאורך. איך זה מרגיש? האם זה מרגיש קצת מעוך, או יש בו אווריריות? ככה פשוט לשים לב, להתחבר לעצמנו דרך הגוף. ולשים את הלב, לשים את תשומת הלב שלנו בקודקוד. זה הקשר לכיוון של השמיים, כלפי מעלה. פשוט. ומשם נשים לב לעצמות הארוכות של הזרועות, של הרגליים, ובסוף את כפות הרגליים, והקשר לאדמה.
עכשיו לעמוד השדרה, לשכמות, לאגן. אפשר לתת לנשימה להיות קצת יותר עמוקה, אבל בלי שום מאמץ. ולתת לבטן להיות רכה. ואם מי שיושב, אז שהברכיים יהיו יותר מכופפות, ככה שיש לנו באמת תחושה של יציבה גם כשאנחנו יושבים, שהגב ישר. נשים לב לצדדים של הגוף, למבנה המעגלי, לסילינדרס, לזרועות, לרגליים, לטורסו. וניתן קצת ככה, נעביר משקל, אבל זה כמו שאנחנו נוגעים, שצד שמאל נוגע קצת יותר באוויר, בגלל זה אנחנו מעבירים משקל. לא, בלי להזיז את הגוף, רק להעביר משקל, כמו שאני נוגעת עכשיו יותר בצד ימין, באוויר, בצד שמאל, בתנועה. להעביר משקל, ולתת לפנים להיות רכות, וגם ללסת. עכשיו נעביר את המודעות לחלק הקדמי של הגוף ולחלק האחורי. אפשר להעביר משקל כדי לגוע באוויר שמסביבנו. אפשר לגוע בזה קצת באלכסונים, אלכסון אחורה, אלכסון קדימה. אפשר לשהות באיזשהו מקום בהעברת המשקל. יכול להיות שהנשימה לבד תהיה קצת יותר ספונטנית. ולתת לתנועה לגדול קצת. נשים לב קצת מה קורה בצוואר, האם יש שם מתח. אולי כשמעבירים משקל לצד אחד, הצוואר יכול להשתחרר כי הגולגולת יושבת קצת שונה כשאנחנו מעבירים משקל. בעצם זה מין משחק עם כוח המשיכה, ואיך זה לנוע קדימה. והתנועה האחרונה זו תנועה סיבובית. ולאפשר באמת לחוליות של עמוד השדרה להסתובב. אפשר לאט לפתוח את העיניים או להישאר עם עיניים סגורות. לאפשר לפתיחה ולשחרור. כאשר אנחנו מתחילים להרגיש מתח, או לפני שאנחנו שמים לב שיש מתח, השרירים הקטנים שמחברים חוליה לחוליה, שמחזקים את הקשר שם, הם אלו שהרבה פעמים הם הראשונים להחזיק, וקשה להם מאוד לשחרר לבד. וכשאנחנו עושים את התנועה הסיבובית הזאת, זה בעצם מה שאנחנו, את הספירלה הפנימית הזו, מה שאנחנו עושים. ואז לבוא לאט לאמצע,
להרגיש איך אני עכשיו. ולאט נרכין את הראש, נביא את הסנטר לכיוון הגרון, לא לכיוון בית החזה, התנועה היא הרבה יותר קטנה. ולאט נפתח את העיניים, ככה שהדבר הראשון שנראה זה בעצם הגוף שלנו. הבית, מקום, איפה שאנחנו חיים וחיות. אז לאט אפשר להרים את הראש, ופשוט להסתכל רחוק, לא לתוך המצלמה, אלא רחוק כמה שאפשר, כמו שאנחנו עומדים על חוף הים, ומסתכלים החוצה, מסתכלים לאיפה שהאופק פוגש את המים. אז אפשר לשבת, או אם נעים לכם אפשר גם לעמוד. מה שנעשה, אנחנו נעבור דרך הממד האנרגטי, הממד הגופני, הממד הרגשי, הממד הרוחני, פשוט נטייל ונמצא איזשהו קצב, איזושהי תנועה יותר נינוחה בתוך עצמנו. איך זה היה? לנוע קצת ככה? זה היה טוב? או זה הרגיש טוב? אוקיי. good. יופי. אז נשים עכשיו את יד ימין על בית החזה, ואת יד שמאל מתחת לטבור, כך שהאגודל הוא מתחת לטבור. אני אוהבת לעבוד עם עיניים עצומות, במיוחד במימד הזה, כי אם לא, בלי לשים לב, ממש העיניים והראש מתחיל מתח להתאסף שם, כי פשוט אנחנו מתמקדים מאוד בנקודה אחת. בדרך כלל כשאנחנו במפגש פנים אל פנים, אז העיניים נודדות, זאת אומרת העיניים יכולות לראות דברים קרוב, דברים רחוק, יש הרבה יותר תנועה טבעית, אבל במימד הזה של המסך יש פחות, ובגלל זה אני אוהבת הרבה לעבוד עם עיניים עצומות. אז כשאני אומרת, כשאני מציעה, זה באמת הצעה, ואני מנחה את זה בצורה כזו לא מפסידים שום דבר, אם סוגרים את העיניים, ואם אני באמת חושבת שצריך לראות משהו, אז אני אגיד. אבל בצורה הזו זה מאפשר לנו להגיע לרוגע יותר גדול, וגם לתחושה של המרכז, כי אנחנו לא נמצאים בחוץ, כל הזמן מקבלים מידע ויזואלי. אוקיי? אז בגלל זה אני מציעה מה שנמשיך להיות עם העיניים העצומות. So היד ימין היא על בית החזה, ויד שמאל היא האגודל הוא מתחת לטבור, במקום שנוח. ככה שנוח לנו להרגיש את הבחינה של תחושה, את הטורסו, ונביא את המודעות פשוט לנשימה, לתחושה הזאת של התרחבות ויציאה החוצה, איך שהגוף תופס יותר מרחב עם האוויר. ובנשיפה הגוף חוזר לכיוון המרכז. אני מציעה לקחת אוויר דרך האף, כמו שהאוויר עולה כלפי מעלה, ואז הוא יורד לתוך הגוף,
ובטח הזה מתרחב ונפרד מהגב, והצדדים נפרדים אחד מן השניים, והראש כלפי מעלה, והאגן כלפי מטה. בהתרחבות, בפעימה ובנשיפה, הגוף חוזר למרכז. אז כשאני לוקחת אוויר, הגוף גדל ומתרחב, וממש מזיז את האוויר שמסביבנו. ובנשיפה הגוף חוזר אל עצמו ולמרכז. אז מזמינה אתכם לעקוב אחרי התנועה הזאת, התנועה, הנשימה, שהיא בעצם גלובלית. כל הגוף מתרחב לכל הכיוונים. ואז הוא חוזר הביתה למרכז. ואפשר לשאוב את האוויר דרך האף, כי אז אנחנו יכולים לקחת הרבה יותר אוויר ולהרגיש את הנפח של הגוף, ממש לתפוס את המרחב הפנימי, ובנשיפה אפשר לנשוף דרך האף או דרך הפה. ואם זה דרך הפה, אז פשוט לאפשר לאוויר לצאת עם שפתיים רכות, בלי לכוון את האוויר, בלי פהו. ואני אהיה בשקט ובלי שום הנחיה מהצד שלי, לכמה נשימות, וככה שתוכלו באמת להתרכז בתנועה שלכם ושלכן. ולאפשר לסנטר להיות קצת לכיוון הגרון, זה בעצם פותח את הגרון ואת המפגש בין הגולגולת לצוואר. ולראות עד כמה אתם יכולים לאפשר להתרחבות הזו, ואולי כבר עכשיו אתם שמים לב שיש יותר נפח מבהתחלה שהתחלנו לנשום בצורה כזו. ובפעם הבאה, כאשר הגוף יתמלא באוויר, נחכה, נשהה במקום המלא, ונאפשר להתרחבות של הרקמות מבפנים, וגם לצ'י, לכוח החיים שאנחנו לקחנו, להתערבב עם העולם הפנימי שלנו, ואז לאפשר לאוויר לצאת, ואיך שאנחנו מאפשרים לאוויר לצאת, אנחנו משתפים מהעולם הפנימי לעולם החיצוני. ונחכה, נשהה רגע, בלי לקחת אוויר,
כמו פסק זמן, בקצב, בתנועה, בשהייה נהיה, ואז נאפשר לבוא, לאוויר, כמו מים צחים, שמביאים מזון, מביאים לנו חלקיקי צ'י לתוך הגוף, ומטעינים אותו, ומזינים אותו. ונחזיק, נשהה, כאשר הגוף מלא, וניתן לתאי הגוף לקחת ואז בזמננו ננשוף, וגם אנחנו יכולים לאפשר לגוף להתנקות דרך הנשיפה, לאפשר למה שאנחנו לא רוצים שיהיה בתוכנו, אנחנו יכולים לאפשר לזה לצאת בנשיפה. נמשיך ככה עוד כמה מעגלי נשימה. נסיים את המעגל הבא, אז נחזור לנשימה בו הגוף נושם בקצב שלו, לנשימה ולקצב הטבעי של הרגע הזה. אז לאט נביא שוב את הסנטר לכיוון הגרון, ונשחרר את הידיים, ניתן להם לנוח על הירכיים, ולאט נפתח את העיניים כך שנוכל לראות קודם כל את הגוף שלנו. ואז לאט אנחנו יכולים להסתכל כלפי מעלה. אוקיי. הסיבה שיד ימין היא על בית החזה ויד שמאל היא מתחת לטבור, וכדי להזמין את הפרסימפתטי במערכת העצבים שלנו, ככה שהאנרגיה מהלב הולכת כלפי מערכת העיכול, כלפי המעיים, ויד ימין הולכת לכיוון הלב, ככה שאנחנו מזמינים דרך זה את תשומת הלב כלפי מטה. אנחנו מזמינים לצאת מכיוון הראש לכיוון הגוף. ואני משתמשת במילה הזמנה, כי כשאנחנו מתעקשים או מתעקשות, ההוויה שלנו משתנה. ויש לזה מקום, אבל לא בערב שלנו, שאנחנו רוצים
להתחבר לפעימה הטבעית שמחברת בין הגוף, הנפש, הרוח, האינטלקט. זה חלק ממה שזה עושה לנו באופן כל כך טבעי. אז אני אשאל שאלה, אני חשבתי, אבל אני לא בטוחה שזה מתאים, אבל אני חשבתי שבגלל שאנחנו בהרבה בהקשבה, וזה נכון, אנחנו מקשיבים הרבה במקצוע שלנו, כן? כן? אוקיי. הסיבה שאני מבקשת תנועות, בגלל שבגלל המסך אני לא רואה כל כך את הניואנסים, שכשאם היינו ביחד, הייתי יכולה לראות את הניואנסים, אז אנחנו צריכים טיפה להגזים. אז אני חשבתי שאולי יהיה נכון, אבל שוב אני אומרת, אני לא בטוחה, ללכת לחדרים, לבערך איזה 10 דקות, משהו כזה, 2, ולשתף עם מישהו, עם עד או עדה, מה שיושב לנו על הלב, מה שיושב על הכתפיים, מה שאנחנו סוחבים וסוחבות. זאת הייתה המחשבה שלי, שאולי אולי זה נכון גם להביא את המקום הזה של ההתבטאות המילולית לזמן לא ארוך במיוחד, ואז אנחנו נחזור לקבוצה, למליאה, ונמשיך הלאה. הייתם רוצים ורוצות, או הייתם מעדיפים להמשיך במקום במקום נקרא לזה לא מילולי, מהבחינה הזאת של לשחרר אולי קצת מהעול שאנחנו, או מהמסע שאנחנו לוקחים עלינו, כן, גם בימים רגילים ובמיוחד בימים אלו. הייתם מישהו לא שיעשה ככה, אז יהיה לי ברור שזה לא. אוקיי, אז יש לי מישהו באמצע? אוקיי, מי כן? 2 אגודלים. Let me see. אוקיי, אז מה שאני אעשה, זה מקשה עליי קצת, אבל מה שאני אעשה זה ככה, אני מציעה שאנחנו יכולים ללכת לחדר, ואם אתם לא רוצים לדבר, במקרה אולי אחד מכם הוא כן רוצה והשנייה לא רוצה, פשוט יש טיפה יותר זמן. איך זה יהיה? זה פתרון טוב? לא? כן? תגידו לי. דברו אליי. So. אוקיי. טוב. אז אז לא. פשוט כי אני רואה שזה לא לגמרי מתאים, אבל אם אני אעשה עוד מפגש כזה, או אם הארגון יציע עוד מפגש כזה ממני, אני חושבת שזה חשוב, אבל זה לא אומר שאנחנו צריכים לעשות את זה עכשיו, אבל אני חושבת שבאמת זה חשוב, לא מבחינה של תרפיה, אלא מבחינה של התבטאות. שיש מקום להתבטא, בלי שנצטרך להחזיק את השומע או את השומעת, ושלמצוא מקום לאפשר לזה. יש כאלו מאיתנו שעושים את זה, ויש כאלו שלא עושים את זה, אבל מבחינה של הניסיון המקצועי שלי, שהוא הרבה מאוד שנים, זה נראה לי באמת חשוב, כן להתבטא,
ואם לא למישהו, אז אולי בים, כיום אנשים יכולים לדבר בקול רם, וכולם חושבים שמדברים למישהו, אז זה כבר לא נראה כל כך מוזר לדבר בקול רם, אבל זה באמת חשוב. אני לא יכולה לקרוא בצ'אט, אז מיכאל, את יכולה לקרוא את זה בשבילי, כי אז אני מאבדת קשר איתכם. So, yeah, okay, זאת אומרת, זה המלצה ממני אליכם. alright. אוקיי, אז שנמשיך במה שאנחנו עושים בינתיים, זה טוב לכם? מה שאני מציעה? Yeah? אוקיי, good. אז אנחנו נעשה עבודה קצת עדינה בתוך הגוף. אנחנו נעבוד לשחרר את הלסת, אבל אנחנו נעשה את זה עם הלשון. ואני שוב פעם מציעה או להסתכל קצת כלפי מטה, כי זה מרכין את הראש, אנחנו רוצים שהסנטר יהיה לכיוון הגרון. יש לנו נטייה להחזיק את הראש קצת ככה, אבל בעצם הגרון הוא סגור, וגם החיבור בין הגולגולת לצבא. אז כשאני אומרת לסנטר, אני מדברת להביא את זה קצת פה. לא להרכין את הראש, זה קצת. אוקיי? או אפשר להרכין גם את הראש ולעצום את העיניים, וזה מה שאני אמליץ. So, אז אני נשים את שתי הידיים ככה בנוחות על הבטן, שזה מתחת לטבור. אני אומרת את זה כי באנגלית הרבה פעמים אנשים מתבלבלים, בין tummy לסטומק, אז בגלל זה. וכמו שאנחנו ממש מחזיקים ותומכים במוח השני, במוח הראשון, במוח האינסטינקטיבי, שזה ממש המעיים שלנו. ושאנחנו נותנים בזה תמיכה, נאפשר לבטן להיות משוחררת, לא להחזיק אותה. ואז נביא את הסנטר קצת לכיוון הגרון, כמו שאנחנו מרכינים את הראש קצת. ונשים את תשומת הלב על הלסת התחתונה, זאת אומרת שהשיניים האחוריות שהן לא ייגעו, השיניים העליונות והתחתונות שהן לא ייגעו, הפה לא צריך להיות פתוח, אבל אם תשימו לב, כשאנחנו מרכינים קצת את הראש, די באופן טבעי, הלסת נשמטת קצת. אני הרכנתי את הראש קצת יותר מדי, זה טיפ. עכשיו ניקח את הלשון, ונביא את הקצה שלה לחך העליונה. אם היינו מתארים שאנחנו נמצאים באיזה קתדרלה, ואנחנו מביטים כלפי מעלה, שם נשים את הקצה של הלשון, רק ניגע בזה בעדנה, כמו שהלשון היא אצבע, ואנחנו נוגעים בחלק הזה של החך העליונה, וננשום דרך האף כמה נשימות, כאשר הלשון, בלי להתאמץ, בלי לעשות אותה נוקשה, היא נוגעת בעדנה, ממש כמו הקצה של האצבע, בחלק הכי גבוה של הגג הזה, שמפריד בין הגולגולת לפה.
ונשים לב אם אנחנו יכולים להרגיש, כשאנחנו לוקחים אוויר, החך העליונה יורדת קצת כלפי מטה, בדיוק כמו שהשרעפת יורדת קצת כלפי מטה. די הרבה השרעפת. החך העליונה נשים לב אם אנחנו יכולים להרגיש את התנועה הקלה הזאת בשאיפה, ובנשיפה החך עולה קצת כלפי מעלה. זו תנועה קטנה. עכשיו נביא את הלשון טיפה קצת יותר אחורה, לכיוון הגרון. נשים לב שהמבנה בתוך הפה הוא קצת שונה. יש מקום שהוא טיפה שטוח וחלק. ניתן ללשון לגוע שם. ונביא את השפתיים כאילו שאנחנו הולכים לתת נשיקה. התנועה תהיה קטנה בגלל הלשון. נחשוב עכשיו שוב פעם על הנשימה. ואז ניתן ללשון לנוח בחזרה. ונשים לב איך הגולגולת שלנו מרגישה. ונרים קצת את הסנטר. רק נעשה עוד דבר אחד עם הפנים. נכווץ אותם ממש ממש. ועוד מעט אנחנו נפתח את העיניים, אבל לא בשביל להסתכל על המסך, אלא פשוט בשביל לפתוח את העיניים. גדול, גדול, גדול. עם הלשון החוצה, זה קטן, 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 ואז אנחנו רוצים ממש לפתוח את הפנים. עוד פעם קטן, קטן, קטן. נעשה את זה עוד פעמיים, ואז נפתח את הפנים. אפשר גם את הפה. עוד פעם קטן, קטן. ואז נפתח את הפנים. רק נעביר את האצבעות בשערות, להישאר עם העיניים פתוחות, ממש קצת כמו שאנחנו עושים שמפו על הקרקפת. אנחנו אוגרים המון המון חשמל סטטי, כמה שיש יותר שיער, אבל גם אם אין לנו שיער, אם אנחנו מתוחים, גם יש אור שבא מכאן עד אחורה. בגלל זה כשיש כאבי ראש של מתח, זה מקרין בצורה כזו. אבל אנחנו רוצים קצת לעבוד באמת על האור שעוטף את הגולגולת, וממנו אנחנו יכולים להגיע אליו, ואז מאחורה קצת, ואז ממש מסביב לראש, מעל החזה,
ומעל הידיים, כמו שאנחנו מזיזים אבק. וקצת לגוע ממש ועל הזרועות, וכלפי מטה בגוף. ועכשיו אנחנו רק נשים את הידיים על הראש, ונתאר לעצמנו שיש מים, מפל צח, שנופל על הידיים, ואנחנו מנחים את המים מסביב לגוף. ונעשה את זה אותו דבר. אנחנו עושים את זה לצד, ממש לראות את המים הצחים האלו, שהם נוזלים מסביב לגוף ולצד השני. אנחנו נמשיך ואנחנו נתחיל קצת לעבוד ולגעת ממש בבית החזה, בעצם החזה. זאת עצם מאוד מיוחדת, ויכול להיות שתכאב קצת. אנחנו רוצים לעבוד מעל הרגישות הזו, אבל להרגיש ממש את המבנה של העצמות של בית החזה. אנחנו יכולים לעשות את זה בשתי ידיים, או עם יד אחת, אז יד אחת. ואחד מהמקומות בגוף שלנו, שמהר מאוד מתכווצים, וגם זה המקום במרכז הגוף יותר, המקום של השקרה של הלב, ושל התיימוס, של הבלוטה. אנחנו באמת רוצים להרגיש שבדרך כלל לכולם יש רגישות. זה חלק מהמבנה. וגם יש לי פשוט חוט. וגם נעשה טיפה, נביא את הזרוע קרוב לגוף, אז נעבוד טיפה על החמות, מן על הצ'פיזוס, על החלק העליון, ונביא את הראש טיפה לכיוון שאנחנו עובדים, וקצת משחרר, קצת לגוע. להנכיח את הגוף שלנו. ועכשיו אנחנו נעשה איזשהו תהליך בעיניים עצומות, וכשאני רק רוצה להראות קודם, אז יהיה רגע שאני אגיד להביא את האצבעות ביחד ולשים אותם במרכז, ואז אני אגיד כמו שמש, אז התנועה תהיה כזו, וכזו, אוקיי? זאת תהיה התנועה, ואני עושה כל הזמן את כל מה שאני אומרת, אז אם ככה אתם אומרים, אני לא בדיוק מבינה מה שהיא אומרת, תמיד אפשר לפתוח את העיניים קצת ולראות, כי אני גם כן עושה איתכם. אנחנו נביא את הידיים ביחד, כמו בנמסטה, ונשים את האגודה במרכז של בית החזה. אז נלחץ את יד ימין ואת יד שמאל אחת לכיוון השנייה.
ונשחרר את זה. אפשר לצרף נשימה, לקחת אוויר כשאנחנו לוחצות ולוחצים, ולשחרר את הלחיצה כשאנחנו נושפים. נעשה את זה עוד פעמיים. בנשיפה האחרונה, ידיים רק במגע, אחת עם השנייה. ונראה כמו שבית החזה נפתח ומתרכך, ומאפשר לידיים לבוא לכיוון המרכז, ולרגע נתאר שהשמש זורחת במרכז בית החזה. נביא את הדימוי הזה של שמש זוהרת בבית החזה. עכשיו ניתן ליד אחת לנוח על הירך, כשכף היד לכיוון התקרה, והאצבעות באות ביחד במרכז השמש. כמו שהן טובלות, והשקרה של הלב במרכז, באור, בזוהר של השמש. איך שאני לוקחת אוויר, האצבעות מתחילות להרחיב את האור, ובנשיפה האצבעות חוזרות למרכז של האור, של השמש, וכשאנחנו לוקחים אוויר, אנחנו שוב פעם מפזרים את האור, וכך בכל פעם שאנחנו מוציאים את האוויר, האצבעות באות ביחד, וכשאנחנו לוקחים אוויר, האצבעות מפזרות את האור, וכל פעם האור מתעצם, מזריחה לאמצע היום, שהשמש גבוהה בשמיים, והאור כל כך חזק, שבקושי אפשר להסתכל עם עיניים פקוחות. אנחנו בעצם גורמים לפעימה של האור עצמו. וגם אפשר לשהות עם האצבעות פתוחות, או עם האצבעות בתוך האור הנוזלי של השמש, של המקור. של הזוהר שמתפשט בתוך הגוף, ומקרין דרך האור החוצה.
ושהאור עצמו, שאנחנו טובלים בו, ושהוא זוהר מתוכנו, הוא המקור של הנשמה שקורנת. אז כשאנחנו מביאים את האצבעות אחת על השנייה, כשלוקחים אוויר, אם יש איזשהו משהו שאתם רוצים בשביל עצמכם ברגע הזה, אפשר לראות את המילה בתוך המקור, בתוך האור, בתוך השמש. רק את המילה. ואז בנשיפה זה מתפזר לתוך הגוף עם הקרינה של השמש ומזין אותנו. והאצבעות באות ביחד, והמילה יכולה להישאר אותה מילה, או גם אפשר להחליף את זה למילה אחרת. וכשהאצבעות מתפזרות עם הנשיפה, כך גם התדר של המילה מתפשט עם האור בגוף שלנו, והחוצה מתוך האור אל הסביבה שלנו. נעשה את זה עוד קצת בקצב שלכם. אז בנשיפה הבאה, תישאר עם היד פתוחה על בית החזה, וכמו שהיד נמצאת במרכז של הגוף, במרכז של השמש, הקורנת וזוהרת, בתוכנו ומחוצה לנו. ונביא את היד שהיא על הירך ונשים אותה על היד שעל בית החזה. בתמיכה. שניהן טבולות וטובלות בשמש, במרכז שלנו, בבית של הנשמה. ואז נביא את הידיים לאט בחזרה לנמסטה, אחת מול השנייה. כאשר הן טובלות במרכז של השמש. ובשאיפה הבאה אנחנו ניקח קרן אור ונרים את הידיים מול הפנים כאשר אנחנו רואים את קרן האור נעה במרכז הגוף,
והידיים עולות מעל הראש, וקרן האור עולה מחוץ לראש, ופוגשת לי ביחד עם הידיים, ובנשיפה הבאה אנחנו פותחים את הידיים והאור מקרין בחזרה עלינו. והידיים נעות מסביב לגוף, ואנחנו מדמיינים שהידיים ושהאור ממשיך מתחת לרצפה. ואז הידיים נפגשות וחוזרות בחזרה דרך מרכז הגוף למרכז. כשניקח אוויר, נעשה את זה שוב, ניקח קרן אור, והאור הוא של השמש בצהריים, הוא כל כך חזק. ואיך שהידיים נפתחות, האור זוהר על הסביבה שלנו, על הבית שלנו, על האנשים שלנו, ומתחת לרצפה, והידיים חוזרות בחזרה לנמסטה דרך מרכז הגוף, ובפעם הזו, הפעם האחרונה, אנחנו נעלה את האור, ואיך שאנחנו לוקחים את האור, נשהה לרגע למעלה. ואנחנו יכולים לבחון כמה גדול האור יהיה, ונדמיין את הידיים מקיפות את מה שאנחנו רוצים באור הזה, ואז נפתח את הידיים, ולאט ניתן לזוהר הזה לפעום ולהיות נוכח. הוא מקיף אותנו, מכל הצדדים בבת אחת. והידיים באות למרכז בית החזה, ומרכינים את הראש קצת לכיוון הלב, לבינה שבלב. והבינה שכך קורנת מהנשמה ומכוח החיים הקיים. ואז לאט ניתן לידיים, כמו עלים בסתיו, למצוא את הירכיים וכפות הידיים כלפי מעלה, והראש נשאר מורכן ללב. ולאט נפתח את העיניים כאשר הן מסתכלות כלפי מטה לגוף וללב. ולאט נרים את הראש ונסתכל
כמו שאנחנו עומדים על הר גבוה, אנחנו יכולים להסתכל כמעט עד אינסוף. So, איך אתם? אפשר לעשות ככה. ככה זה וואו, טוב, וואו, so, לא כל כך. טוב? תנו לי לראות, שאני אוכל לראות. אוקיי. So, תודה רבה. והייתם רוצים מפגש כזה שוב? כן? לא חובה, אני בסדר גמור עם כאלו גם, כן? ערב, אוקיי. בוקר. הכל טוב בשבילי, אני אהיה בדצמבר בישראל. אני מגיעה לארץ יום שני הבא, ואני אעשה גם כמה סדנאות, ואני, מבחינה של הזמנים, אנחנו יכולים לקבוע. So, yeah. נעשה בדצמבר. אנחנו כבר בדצמבר. So, תודה רבה לכם שנתתם מהזמן שלכם לעצמכם, ושנתתם לי את ההזדמנות לשתף ולהשתתף. אני מאחלת לכם לילה טוב. תודה לילה רבה. טוב. ותודה תודה. לכל מי תודה שפה. ממש תודה. זה היה אחד הסשנים היותר משמעותיים, חווייתיים עבורי בזמן האחרון, ואני עוברת דרך לא מעט. באמת נהדר. כל כך הרבה השראה, מקווה להקלטה. תהיה הקלטה, מיכאלה. יעלה ליוטיוב, כן. זה יעלה ליוטיוב. תודה, זה היה נפלא. תודה, על האגודה תודה. שעושה את זה. תודה, לילה טוב. לילה טוב. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה, ענת. תודה ולילה טוב. תודה. תודה רבה. תודה ענקית. תודה. בכיף.